העבר מתעורר לחיים. סיור או הרצאה חווייתיים בעקבות הורדוס והמקדש בירושלים. על חזון, מטרות, ארגון, ביצוע וניהול. בהדרכת זאב בן אריה. הר הבית, ירושלים, עיר המקודשת לשלוש הדתות. במקום זה לפני 2050 שנה שלט מלך מגלומן שיזם וביצע פרויקט גרנדיוזי כמוהו לא נבנה עד היום. מי שלא ראה מקדש הורדוס לא ראה בניין נאה מימיו, כך מתארים חז"ל את ההיכל שבנה הורדוס. פלביוס אומר, אלה שלא ראו את הבניין לא האמינו, ואלה שנזדמנו לראותו הביטו עליו בהשתוממות. או היה מפעל שראוי לספר עליו יותר מאשר על כל מה שנמצא תחת השמש. מי היה הורדוס? למה יזם את הפרויקט? מה היה החזון שלו? איך פתר מגבלות טכנולוגיות וחשיבה מחוץ לקופסה? איך ניהל זמן, אנשים ותקציב? איפה חצבו? איך הובילו? איך בנו? איפה ולמה השתמשו בקשתות? מה זה מחשבה גדולה ומפחידה? מה הקשר לעצם הדג? על כל אלה ועוד תקבלו תשובות מלאות במסע זה בליווי המחשות וירטואליות. נפגוש אתכם בירושלים על קפה והוגה להרצאה המרכזית בליווי מצגת והמחשות בתלת מימד. נצא לסיור רגלי מסביב לחומות, על הר הבית, נבקר בכותל ונתצפת על המתחם מכיוונים שונים. נסייר בהר ציון, ברובע היהודי, במגדל דוד, בסמטאות השוק. ואם התנאים יאפשרו, תוכלו לצפות בשחזור הווירטואלי במהלך הסיור הרגלי עצמו. ניכנס למוזיאון הרובע הירודיאני ובית הכהן, למרכז דוידסון או עיר דוד. נתחלק לקבוצות דיון בבית של אריק. נפנק אתכם שם בארוחת צהריים תנכית. ולכינוח נציע לכם סיור וירטואלי במסלול עולי הרגל.